היי לכולן. אז נכון, הרבה זמן לא עשיתי סרטון, בעיקר אילוצים של זמן וכל מיני עניינים טכניים כאלה ואחרים. לאחרונה קניתי מצלמה חדשה ועיתות וידאו הרבה יותר מעניינות וכל מיני אופציות שלא היו לי בעבר, כמו למשל מסך מפרקי, ואומר מסך שאני יכולה לראות בדיוק מה אני עושה. בגלל זה הרבה בסרטון תראו אותי מסתכלת הצידה, מתנצלת, אבל מה לעשות, אני עדיין לומדת איך מסתכלים ולא מסתכלים. היום רציתי בעצם לעשות סרטון נלווה לפוסט שלי על הצלליות של אנטונים. אנטונים היא חברה אמריקאית, ובעצם על דגלה חרוט נושא האיפור טבעי ושטוב לנו וטוב לאור שלנו. במוצרים יש רכיבים אורגניים גם. פירוש השם, דרך אגב, באנגלית אנטונים זה אומר דבר והיפוכו, ואומר שלא חייבים כימיקלים וכל מיני חומרים משמרים וכל מיני דברים שכאלה בשביל לעשות איפור. אז כתבתי בפוסט, נפל בחלקי מזל גדול, חלקי המזל הגדול לעבוד עם אנטונים גם בעבודה האזרחית שלי, לא רק כבלוגרית. אני גרפיקאית המקצועי ואני עובדת עם אנטונים כבר מעל שנה. שהחבר'ה באנטונים באמת אנשים מקסימים וכל כך כיף לעבוד איתם, והם נחמדים וממש ממש אני מאוד אוהבת אותם. שוב נפלה בחלקי הזדמנות לנסות את שתי פלטות הצלליות שלהם. בעצם שתי רביעיות של צלליות, לאחת קוראים קרואסט ולשנייה קרואסט ונואסט. אני אראה לכם קודם את קרואסט. זו הפלטה. כפי שאפשר לראות, באמת הגוונים לא זועקים, זה לא סליק וזה לא urban decay. כן גוונים טבעיים, אבל לאו דווקא מראות טבעיים, זה הגיוני. פלטה השנייה היא זו, נואסט. עם ארבעת הגוונים האלה. אני מאוד אוהבת את האריזה של הפלטות. הן גם מגיעות, הנה. כל פלטה מגיעה עם מברשת קטנטנה דו-צדדית כזאת. It's nice to have, אבל המברשות של אנטונים, כפי שאני אראה בסרטון, הרבה הרבה יותר טובות ושווה להשקיע בהן. הצלליות, כמו כל המוצרים, כמובן עשויות מחומרים טבעיים ואורגניים. יש להם פיגמנט טוב, צריך קצת לבנות אותו לפעמים, תלוי באיזה גוון. בכל פלטה יש שילוב של מט ומבריק, מט ושימר בעצם. גדולות פיגמנט ממש טוב, נמרחות מעולה, מטשטשות ממש ממש טוב. יש בפלטות שילוב של מט ושימר, מה שבעצם נותן אופציות למראות קצת יותר מורכבים. אני מאוד אוהבת להשתמש בהם גם בפני עצמם, גם כאילו כל פלטה בפני עצמה, גם ביחד, גם בשילוב עם נגיד הצלליות בודדות אחרות שיש לי, כמו למשל הצלליות של קיקו או של אסנס עכשיו שיוצאו, שהגיעו לארץ. קיצור, יש הרבה אופציות עם הפלטות האלה. אני אשאיר לינק למטה לפוסט שלי בבלוג עם סוואצ'ים ועוד כמה מראות שעשיתי במשך השבוע, וזהו, נראה לי. את הטוטוריאל עשיתי על עין אחת, כשהעין השנייה כבר עשיתי קודם כדי שאני אדע מה אני הולכת לעשות. שוב, זה טוטוריאל וסרטון ראשון שאני מצלמת עם המצלמה החדשה, אז מבחינת גם תאורה וכל מיני עניינים כאלה, קצת אפורי בחוץ והכל, אבל אני מקווה שיצא סבבה. וזהו, אז כבר שתהנו, ביי ביי. את המראה הזה התחלתי עם פריימר, הפעם זה הפריימר הזה של חברת אסנס. אין לי כל כך בעיה של קריסינג או של שהצלליות בעצם מסתברות בכפל או נעלמות במהלך היום, בטח שלא עם הצלליות האלה, אבל בעצם מה שכן לפעמים יש לי קצת בעיה לטשטש את הצלליות בחלק החיצוני של העין משום מה. לא יודעת למה זה נהיה פאצ'י כזה ומעצבן, אז גיליתי שאם אני משתמשת בפריימר לפני, אז זה נוטה פחות לקרות. אז
אפשר למרוח אותו עם האצבע או עם מברשת, מה שנוח לכם. כמובן לטשטש טוב טוב. למראה היום אני אתחיל עם הצללית הזו מפלטת נועסט של אנטונים, ואותה אני מרח על כל גלגליים. אני מורחת את הצללית עם מברשת הנחה בינונית של אנטונים. עכשיו הבא אני מערבבת בעצם את, את הגוון השחור והחום מפלטת קרואסט של אנטונים. אני משתמשת במברשת ההנחה הזוויתית של אנטונים. וכאן אני מניחה תפיחות בזווית החיצונית של העין. ואני מושכת את זה קצת לתוך הכפל. בשלב הבא אני לוקחת את מברשת טשטוש של אנטונים עם קצת מהגוון החום ומטשטשת את הכפל. אני לוקחת את מברשת ההנחה הגדולה של אנטונים ואת הגוון הבהיר ביותר בפלטה. זו עדיין פלטת הקרואסט. אני שמה על... את הגוון הזה אני שמה בעצם, אני מניחה על עצם הגבה. אני מנקה קצת את מברשת הטשטוש על טישו ומטשטשת בעצם את הכפר ומטשטשת בעצם את המעבר בין שני הגוונים, קצת מסביב. לוקחת, אני חוזרת לפלטת נועסט עם המברשת, מברשת ההנחה הזוויתית, ולוקחת את הגוון הזה, שהוא קצת יותר מט מהחום שנמצא בקרואסט, אז אני חושב שהוא יעמיק קצת יותר את הלוק. ושוב חזרה למברשת הטשטוש. ועוד קצת מהגוון השחור מפלטת הקרואסט. ושוב לטשטש, הפעם לקחתי קצת מהגוון הלבן, מהגוון הקרמי. בפלטת הקרואסט. עכשיו הזה אני אעגל את ההריסים. אני משתמשת במעגל הריסים של קווין הקוואן. נראה ככה. קטן שגיליתי לפני מספר שנים. הריסים שלי מאוד ישרים, כפי שאפשר היה לראות קודם, והעיגול עם המעגל לא מחזיק מספיק זמן לטעמי, זאת אומרת שאחרי, אם אני שם מסקר, אחרי כמה שעות, הריסים פשוט נופלים חזרה למצבם הטבעי. גיליתי טיפ מאוד נחמד לפני כמה שנים, זה להשתמש בלובלו בעצם. תכף אני אראה לכם איך זה נראה. פשוט לוקחים ממש טיפה על האצבע ומורחים על הריסים. זה נשמע הזוי ביותר ומאוד פקפקתי בזה בהתחלה, אבל באמת כל פעם שאני לא עושה את זה כי אין לי זמן, כי שכחתי, כי עשיתי אייליינר ואני לא רוצה להגיע לתריסים עוד פעם וכל מיני דברים כאלה, אני מוצאת שבעצם הריסים שלי נופלים
בשעה הרבה הרבה יותר מוקדמת במשך היום, אז אני משתדלת להתמיד. לפני שאני אעשה את החלק התחתון של העין, אני רוצה להניח קונסילר. אני אוהבת יותר להניח קודם קונסילר ואחר כך לעשות את הפיניש של החלק התחתון של העין. פשוט בגלל שאם אני עושה את זה אחרי, אז תמיד אני נוטה להרוס קצת מעבודת הטשטוש, הנחה מאוד ייחודית שצריך לעשות באזור הזה. היום אני אשתמש בקונסילר הזה של Bare Mineral. הוא נקרא Stroke of Light של Bare Minerals, ושלי בגוון, ושלי בגוון אחד. כדי לטשטש את הקונסילר אני אשתמש בו עם רשת הזו של Real Techniques, היא ה-Deluxe Crease Brush. אני משתמשת במברשת גם כדי לחדד קצת את הזווית בקצה של העין. את הזווית הכי... הקונסילר אני מקבעת עם הפודרה של Laura Mercier. זאת בגוון... זו בגוון 2 שהוא קצת יותר צהבהב, והמספר 1 הוא קצת יותר ורוד. לקיבוע אני משתמשת בסטינג ברוש, גם כן של Real Techniques. כבסיס להצלליות בעפף התחתון אני אשתמש באייליינר של אנטונים גם. אני אשתמש באייליינר של אנטונים. כמו כל המוצרים שלהם, גם האייליינר הוא מיוצר מחומרים טבעיים, והוא יחסית עמיד. הוא נמרח ממש ממש טוב, והוא שחור שחור שחור. אני מניחה אותו גם בקו המים עצמו וגם קצת מתחת, לא לכל האורך של העין, רק בהתחלה. אני חוזרת לפלטת הקרוסט ועם אותה מברשת הנחה זוויתית, ואני לוקחת את שני הגוונים האלה, זה כזה. אני כרגע רק תופחת אותם, אני לא מטשטשת ולא כלום. עכשיו אני חוזרת למברשת הטשטושים ומטשטשת. את גוון הברונזה שהנחתי בהתחלה מפלטת הנועסט אני לוקחת עם מברשת העיפרון הגדולה של אנטונים, ובעצם מניחה אותו בפינה הפנימית של העין. מאותה פלטה אני לוקחת את הגוון הבהיר, ועם מברשת העיפרון הקטנה של אנטונים אני מניחה אותה בפינה הפנימית של העין. וגם קצת על האפף. אוקיי, זה פחות או יותר העניין עם הצלליות. אני אשים מסקרה ואני אחזור לסיים את הפנים. התחלתי כבר ושמתי קצת קונסילר על פחות יותר כל הפנים. אני לא משתמשת ביומיום במייקאפ נוזלי, אני מעדיפה לשים קונסילר, שכבה ממש ממש דקה, ואז עליו את הפודרה, מייקאפ פודרה של אנטונים. הגוון שלי הוא גוון לייט, גיוני. אני משתמשת כמובן גם בקבוקי של אנטונים. מה שאני עושה בעצם, אני לוקחת, עושה קצת סיבובים ופשוט מניחה אותה על כל הפנים. אני אוהבת הפודרה הזאת כי היא לא פודרתית מדי, היא לא נותנת מראה יותר מדי עשוי,
אבל כמו כל פודרה בעצם, לוקח לה קצת זמן להתאמה לתוך האור. זאת אומרת, קצת זמן עד שהשמנים הטבעיים של האור בעצם יוצאים החוצה והופכים את זה למראה יותר טבעי ופחות מייקאפי כזה. הבעיה שלי בדרך כלל עם מייקאפ נוזלי זה שלא משנה כמה זמן עובר, זה עדיין נראה כמו מייקאפ. לסומק אני אשתמש ב-Warm Soul של מק, כך. סומק מינרלי, ומברשת Multitask Brush של Real Techniques. אני לא אוהבת לשים הרבה סומק, אני גם לא שמה אותו על תפוחי החיים, אלא בעצם כמו שאנשים אחרים עושים קונטור, אז ככה אני שמה את הסומק. אני לא עושה את הפני דג, אלא פשוט מזיזה את כל המזיזה בעצם את הצד של הפנים שלי לצד הנגדי, וככה אני יודעת איפה לשים, איפה להניח את הסומק. בגלל שאני כן רוצה קצת הצללה בכל זאת, אני אקח את הבהאמה מאמה של חברת The Balm עם מברשת הקונטור של אנטונים ועשה איתם טיפה הצללה רק באזור שמתחת ללחי וקצת מסביב. רגע את הכל אני חוזרת לקבוקי של אנטונים ופשוט עוברת. ממש אתמול קיבלתי לסקירה שני שפתונים של פופה, אז חשבתי שאני אנסה אותם בווידאו הזה כדי להראות לכם. שם הסדרה זה I'm Pupa, ואלה שיש לי זה מספר 108 שהוא גוון ניוד כזה, והשני הוא 307 והוא גוון אדום קר יפהפה. נתחיל עם הניוד ונראה. עוד לא ניסיתי אותם, זו פעם ראשונה שאני מנסה אותם. Let's see how we go. אני מאוד אוהבת את השפתונים של פופה, יש להם ריח מאוד נעים ומאוד חלקים, מאוד נמחים ממש יפה על השפתיים, הם גם נוטים להישאר הרבה זמן, למרות שהם לא מוגדרים כשפתונים עמידים. עשיתי סוואצ'ים של שניהם קודם, והגוון האדום פשוט לא רצה לרדת לי מהיד, זה היה מטורף. קצת חיוור לדעתי, עליי לפחות קצת חיוור, אבל אני חושבת שהוא יכול להיות, אנחנו נולדים עם ספרון שפתיים כהה מתחתיו, קצת יותר כהה, או קצת יותר פלשטון או מואב, אולי זה יכול להיות נחמד. אני אעשה את האדום. וזה הגוון השני, 307 האדום.
הפן הזה הרבה יותר ורוד על השפתיים ממה שהוא נראה בטיובה. מכיוון שקצת פישלתי, אני אקח טיפה קונסילר ונקה פה את האזור הזה. בהחלט גוון יותר מחמיא לי, אני חושבת, וגם יותר יפה עם האיפור הזה. בהחלט היה עדיף אם הייתי מורחת אותו קודם עם ברשת שפתיים, או קודם עם... או אם הייתי משתמשת בתוכם בהתחלה, סתם כדי לתת קצת קו יותר נקי. זהו, זה האיפור, אלה הצלליות. אני מקווה שנהנתן ושנתראה בסרטון הבא. ביי ביי!